הדג? אני בולבול נחש. את בולבול נחש? איזה יופי. זה חיה חדשה, בולבול נחש? כן. נחש בולבול? נחש בולבול. אני... בולבול. זה הפרה שלי. יכולה לשבת. רותם, רוצה לבוא למוקפים? אני אלך לחוף ועד... סבתא, רגע. תראה איך אתה שוחה. תצלם אותי עם 4 עיניים. בוא תראה איך אתה שוחה. נו. אני בולבול נחש. את בולבול נחש? מה שחית? מטר? תשחה עד למצוף בחזרה. למה? למה? לבוא איתי. זה יותר מדי עמוק שם. סבתא. הוא חייב? אתה חייב. חייב בולבול. בואי ג'ינג'ה, בואי תשחי. סבתא, בואי. בולבול. את החש בולבול. וזה עוז בולבול. זה עוז? בולבול לקבולבול. זה עוז בולבול לקבול בולבול. הגר. טל, עוז, רק הראה, אל תעשה כאן. קצת יד? יד? לא, לא בא לי. שים אותה עוד פעם מעבר אני לזה. בולבול. רגע. בטח בישיבה. תשחי, תשחי. לבד ככה. לי. הופה. עכשיו אני... נו, סבתא. מה מתוקה? אני נחש בולבול. את נחש בולבול! רגע, עוז, שנייה אחת. טל לא יכול להשגיח על רותם ככה שהוא מצלם. אני עושה לבד. את רוצה לשחות לסבתא? בואי. בואי תשחי אליי. בואי תשחי אליי. אוי!